הרצון שלך. רצית ויכולת, יכולת ורצית, וכולנו גאים בך. הנכד שלי, כשהוא ראה אותך, אמר, אני רוצה להיות כמו אורי. ואני רוצה לומר לך עוד דבר אחד, כירושלמי. אתה יודע שהאלופה שלנו, ירדן, היא נולדה בחירות. במושב חירות זה מושב שרעייתי נולדה בו. ואמרתי כל השבוע, מה זה, יש מדליה לחירות ואין מדליה לירושלים, וגם את העניין הזה סידרת. כולנו באמת גאים לך. גאים לך כי אתה באמת אדם שיודע מה הוא רוצה, ויותר מכך, הכבוד שהבאת למדינה שלנו בצורה הכל כך ברורה והג'נטלמנית.